שלום וברכה. אנחנו ממשיכים נושא שלנו שדיברנו בפעמים הקודמות על יחס של יהדות למוות. ולפני שנתחיל כל המהלך הזה, אני רוצה קודם להגיד לכם שיש סגולה לאריכות ימים. זה לעסוק בענייני אבילות. זאת אומרת, יש אנשים שיש להם קצת מתח, קצת קושי לדבר על מוות. אז הנה רבותינו מלמדים אותנו שזה חששות שווא, ודווקא להפך. מי שלומד על אבילות ועל מוות, אז זה אריכות ימים לו ולמשפחתו. וזה אצלכם פה מופיע במקור מספר אחת, אנחנו לא נקרא אותו עכשיו, אבל תדעו שזה מוגן, זה בסדר, תרגישו נוח לדבר על מוות. ונתחיל מזה שאנחנו יודעים שאדם מאז שחר האנושות מנסה לברוח מן המוות. האנושות ממציאה כל מיני דברים, העיקר שהאדם לא ייעלם מן העולם. החל מחניתה של הגופה. אתם יודעים על מה זה מצלצל? זה מזכיר לכולנו לבדוק פלאפונים ולכבות אותם. בואו ננסה, כולנו נעשה את זה עכשיו. אני יודע שאצלי זה כמעט אין סיכוי שמישהו יתקשר, אבל בכל אופן אני בודק. אז כמו שאמרנו, משחר האנושות אדם בורח מן המוות. מנסה איכשהו להתחמק מהעובדה שהוא יעלה מן העולם. החל מחניתה של גופה, כמו שזה היה במצרים, עד ימינו בעצם, זה גם בתקופה שלנו, המנהיגים הגדולים של סטלין, לנין, מאו דזדון, כולם חנתו אותם וככה חלק מהם נמצאים עד היום ככה בצורה משומרת בקופסת שימורים שם, במוזיאום שלהם. והחל מחניתה, כמו שאמרנו, עד בואכה קריאת שמות הרחובות על שם אנשים חשובים שהם מתו ואנחנו נזכור אותם בשם הרחוב. ונגמר בחיפוש גן ההזדקנות. מדענים היום עוסקים הרבה בניסיון למצוא מנגנון שאחראי על הזדקנות של האדם, ובניסיון לעצור את התהליך הזה או לעת אותו כמה שאפשר. וכל זה נועד כדי להתמודד עם בעיה של המוות. אבל אנחנו יודעים שזה לא כל כך יעזור. אומר על זה הרב קוק, תסתכלו אצלכם במקור א', באורות הקודש, אומר ככה: כל עמל האדם סובב והולך הוא להינצל מן המוות. יש הרבה אנשים שבעצם עניינם זה להינצל מן המוות, ולא יבוא למטרתו כי אם בהגדלו את נשמתו ממקורה הפנימי. זאת אומרת, זה לא יעזור להינצל מן המוות, הוא לא יבוא למטרה הזאת, אלא על ידי הגדלת הנשמה, ותכף אנחנו נבין מה זה הגדלת הנשמה שלו. אבל לפני כן ננסה להבין למה אנשים כל כך פוחדים ממוות. הרי כמו שהרבה אנשים אומרים שלפני המוות אז אני חי, אני לא, אין לי מה לפחד כי אני חי. אחרי שאני אמות, זה כבר לא מפחיד, אני כבר מת, לא מרגיש כלום. מה יש כל כך לפחד ממוות? מה אתם חושבים? למה אנשים כל כך, זה אולי האימה הכי גדולה שלהם בחיים, למות. למה פוחדים למות? אדם, הקדוש ברוך הוא טבע בך את הרצון
כן, אינסטינקט השמירה, שמירת העני שלי, נכון? זה, יש אינסטינקט כזה, נכון? ומה אתה רצית להגיד? אי ודאות, כן. עכשיו אני יודע מה הולך פה, שם, וואו, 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 מה מחכה לי שם, כן. למרות שבשכל, גם האנשים שהם חומרניים לגמרי, זאת אומרת שהם מטריאליסטים, הם אתאיסטים גמורים, והם יודעים שאחרי מוות אין כלום, יש דממה, גמורה, חושך, אין כלום, כלום, היעדר מוחלט, גם הם מפחדים. הם יודעים הרי מה יהיה, נכון? אז ממה הם מפחדים? מה פה לא ידוע? ידוע, הרי אתה מאמין בקרל מרקס, נכון? ודרווין. אז ממה לפחד? לא, אדם, כן, נגיד, אנחנו מדברים, הרי לא מפחדים מייסויים, ייסויים זה נושא אחר שדיברנו עליו בפעם הקודם, אני אומר, אדם שהוא יודע, נגיד, שהוא מת בתור נרדם ולא מתעורר. מה הוא מפחד ממוות? מה יש כל כך? רק שנייה, כן, רק אתה, מה אתה אומר? פשוט זה גם רוצים לחוות את החיים פה, זאת אומרת, לא... כן, חבל להיפרד, כיף פה, כן, מעניין כאן, יופי, כן, יש כאן משהו טוב, נכון, למה לפחד? כן. הרגל, כן, התרגלנו להיות פה, דומה למה שאתה אומר, כן. כן, אולי... מה? חידלון, אני לא רוצה לחבור. חידלון, לא רוצה להיעלם. כן, נכון. יש הרבה תשובות נכונות, ואתם דברים אומרים דברים נכונים. אני חושב שמה שאתם אמרתם זה ודאי נכון. אני רק רוצה להוסיף עוד נקודה אחת, אבל זה רק תוספת שלו, פשוט לא נאמרה. אחד הדברים... בפחד מהמוות, זה בגלל שאדם מזהה את עצמו עם גופו. והוא אומר, אני ימות. והאמירה הזאת, אני ימות, זה באמת מאוד מאוד מפחיד. אבל אנחנו יודעים שאדם הוא לא גוף, הגוף שלנו זה מכשיר. זה לא אני, מה שאתם רואים עכשיו. כן, כמו שהפלאפון. הוא מדבר, נכון, אבל אני יודע שיש מישהו אחר שמדבר דרכו. לא פלאפון מדבר, אז ככה גם עכשיו, ברגע הזה. מי שמדבר זה לא הגוף הזה מדבר. גוף שלי זה... אני משתמש במיתרי קול, במוח שלי, אני משתמש בכל מיני, בלשון, בדיבור, אבל זה לא אני, זה מכשיר. וכשאני מבין שאני זה אין סוף, ואני יודע שאין סוף הוא לא מת אף פעם, אני ודאי לא ימות. אין סוף לא מת. גוף, כן, הוא ימות. אבל מי שמזהה את עצמו עם האני שלו, פה הבעיה. דרך אגב, איך נקרא בלשון חז"ל מישהו שמזהה את עצמו עם הגוף שלו? איך זה נקרא בעברית? תומה. זה מהות התומה. כשאנחנו מדברים על תומה, לא הכוונה שמישהו נהיה כזה רע, או מישהו שם, שם כוחות המיסטים רוע שם שולט בו, או שהוא נהיה שם מלוכלך. לא, תומה זה שיבוש בקליטה. כשאדם נפגש עם גופה מתה, זה כל כך מזעזע אותו, זה כל כך משפיע עליו, כל כך מפחיד אותו שהוא לא יכול להתעלם מהזיהוי בין האדם ובין גופו. זה כל כך עושה עליו שוק מפגש עם הגופה המתה שהוא מאבד את הצלילות הדעת, את ההבנה שאני זה לא גוף. וכיוון שזה קופץ עליו התפיסה הזאת המעוותת, אז אנחנו אומרים עליו, הנה הוא נטמע, הוא טמא עכשיו. זאת כוונת התומה. תסתכלו אצלכם במקור ב', אומר הרב קוק באורות הקודש על דבר הזה. המוות הוא חיזיון שווא. תומתו היא שקרו.
זה מהות התומה. השקר. למה? כי מה שבני אדם קוראים מוות, הרי הוא רק תגבור את החיים ותעצומתם, ואנחנו פעם דיברנו על דבר הזה בשיעור הקודם, ומתוך השיקוע התאומי בקטנות אשר יצר לב האדם השקיע אותו בה, הרי הוא מצייר את התגבור את החיים הזאת בצורה מדיבה וחשוכה, שהוא קורא מוות. וזאת התאומה. לכן אומר הרב שמתעלמים הם, מתעלים הם הכהנים בקדושתם מהקשבה שקרית זו, שמצד אחד אי אפשר למלט ממנה כל זמן שהממשל הכוזבי כל כך שולט בנו. איך הממשל הכוזבי שולט בנו? שאנחנו מזהים את האדם עם הגוף שלו. זה אתה וזה אני. זה אתה, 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 הנה אתה. זה השקר, זאת התומה. לכן אנחנו כולנו, היום לפי הלכה, אנחנו כולנו נקראים תמאי מת. אנחנו כולנו תמאים. כי לכולם תפיסה משובשת. רוב האנשים היום, או כמעט כולם, מזהים את עצמם עם גופם. אתם זוכרים, אתם יודעים, אני פעם, אמא שלי, זכרונה לברכה, הייתה בבית חולים והייתה מאוד מאוד חולה, ממש במצב אנוש, ומאוד סבלה מהכאבים שהיו לה. ולמרות שנתנו לה כל מיני משככי כאבים, לא עזר, עדיין היא סבלה. ואני פניתי לרופא שיגביר מנה של של משככי כאבים, ואמר לי שאם הם יגבירו את זה, אז המוח שלה בעצם יארס, אי אפשר אחר כך לשחזר. אמרתי, אבל אם הם אלה עומדת למות, זאת אומרת, אין שאלה. אם הם אלה מת, אז למה שהיא תסבול? אז הוא אומר, אם אתה מסכים, אני יגביר, אני אעשה את זה. אני שאלתי את הרבנים, ובאמת פסקו לי, אמרו שכן, במצב כזה אפשר לתת לה תרופות כאלה שהם יזיקו למוח שלה בצורה בלתי הפיכה, אבל היא לא תסבול. ואני הסכמתי. באמת זה מה שעשו, והיא פשוט נרדמה, וככה היא הייתה בצורה של שינה כמה שבועות. ובאותם השבועות שככה ישנה, אני דיברתי עם הרופא הזה, שיחות ארוכות, היו לנו המון המון שיחות על מהות החיים. הוא רופא חילוני, אבל הוא היה מאוד ככה מכבד את הדעת, מתעניין, מדברים הרבה על המוות, על החיים, מה? ובאחד השיחות בינינו, היה לנו קשר מאוד חיובי, מאוד טוב כזה. כשאמרתי משהו שאני הולך לראות מה עם אמא, או אני אגש לאמא, איזשהו ביטוי כזה אמרתי, אז הוא אמר לי, תשמע, אתה צריך להבין, היא כבר לא אמא שלך. אמרתי, מה אתה מתכוון? הוא אומר, אין שם אמא. שם יש גוף שמאוד מאוד מזכיר לך את אמא, מאוד דומה למה שהיא הייתה, אבל אמא כבר איננה. אמרתי, אבל היא חיה. אומר, נכון, אבל היא חיה, כי הגוף שלה חי. היא כבר לא חיה. ואמרתי, למה? אומר, כי עיקר מה שנקרא אמא, זה לא הגוף שלה, אלא אישיות שלה. זה מה שנקרא אמא. זה למה שאתה מתכוון כשאתה אומר אמא. אתה מתכוון לאישיות שלה. אז אני אמרתי לו שלעניות דעתי זהו ההבדל בין תפיסת עולם החילונית ותפיסת עולם האמונית. כי אנשים בתחילת חייהם, נגיד ילדים וגם מי שמבוגרים אבל הם לא התפתחו ממש, אבל נגיד ככה, תפיסת עולם הילדותית,
היא קולטת, מזהה את האדם עם הגוף שלו. ילד אומר, אני, אז הוא אומר, הנה זה אני, איפה אתה? הנה אני. אתה יכול להגיד לו, כן, אבל יש לך אופי, יש לך זה, כן, נכון, יש לי, אבל איפה אני? הנה אני, זה אני. זו תפיסת עולם ילדותית. ויש כאלה שנשארים בתפיסה הזאת הילדותית עד סוף חייהם, אבל זאת הסתכלות על המציאות ילדותית. אנשים יותר מבוגרים, קצת יותר מתפתחים, יותר חכמים, אז הם אומרים, אני זה לא גוף, אני זה הרוח שלי, זה הנשמה שלי, מה שהם קוראים לזה נשמה, כן? זה האישיות שלי. מחשבות שלי, דעות שלי, הרגשות שלי, אהבה שלי למישהו, טעם שלי, השקפת עולם שלי, זה מה שאני. גוף, נכון, גוף ימות, ודאי. אבל האישיות שלי היא נצחית, היא נשארת לעד. זה מה שאני. ולעניות דעתי, הסתכלות הזאת היא הסתכלות חילונית. זה לא הסתכלות של היהדות. זאת ההסתכלות של הרופא שכך אמר לי על אמא. אמא שלך זה אישיות שלה. וזאת הטעות. כמו שילד שמזהה את עצמו עם הגוף זה טעות, ככה גם המבוגר שמזהה את עצמו עם האישיות, גם זאת טעות. וכמו שגוף ירקב באדמה, גם האישיות תירקב ברוח. גם אישיות תתפזר. אולי ניתן לך דוגמה, איך האישיות שלנו תמות. אני רוצה להראות לכם מה פירוש הדבר שאישיות הרוחנית שלנו תמות. אני הרבה פעמים עושה תרגיל כזה עם התלמידים, כל פעם שאני מדבר על הנושא הזה, אז אני עושה תרגיל עם מין... איך אפשר להגיד, סקר כזה קטן עם התלמידים בנושא הזה. והסקר שלי שאני שואל, ואני עכשיו גם אתכם רוצה לשאול אותה שאלה, האם יש כאן מישהו שזוכר שם של סבא רבא שלו? עוד רוב הכיתה, נכון? יפה, נכון, טוב מאוד. זוכרים שם של סבא רבא. אמנם, תשימו לב שלא כולם הרימו את היד, כן? כאילו, בערך, אבל אני מתאר לעצמי שגם אלה שלא הרימו, אם יגידו להם, אבל בן דוד שלך הוא קראו לזה, כן, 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 בסדר, אבל כן. רוב האנשים זוכרים שם של סבא רבא. עכשיו, כמה סבא רבא וסבתא רבא היו לכם? סך הכל? לא? שמונה, נכון. סך הכל היו לנו שמונה. סבא רבא, ארבע סבא רבא וארבע סבתא רבא. סך הכל שמונה. עכשיו, האם יש כאן מישהו שזוכר שמונה שמות? שמונה שמות. כמעט אף אחד, כן? אחת, שתיים. תשימו לב לדבר המוזר הזה. אנחנו עכשיו מדברים על סבא רבא שלכם, שאתם לא יודעים איך קוראים להם. עכשיו, שאלה עוד יותר קשה. מתי הם מתו, סבא רבא וסבתא רבא שלכם? לפני כמה שנים? בערך. בערך, אני לא אומר שנה מסוים. אני אומר, לפני 50 שנה, 250, 20. עכשיו אני אגיד לכם, רוב האנשים בגיל 20 פלוס, 20-30, סבא או סבתא רבא שלכם היו בחייהם, הם עוד הכירו, ראו אותם, והם מתו, זאת אומרת, פלוס מינוס לפני 10-15 שנה. אנשים יותר מבוגרים, אז יש, אז 40 שנה. 50 שנה, כן, יותר, בגיל שלכם. אבל
בממוצע זה 15 שנה. סבא רבא נפטר, סבתא רבא נפטרו לפני 15-20 שנה. והנה עברו סך הכל לא הרבה שנים, ולא שהעולם זוכר אותם, אלא נינים שלהם, נינים ישרים שלהם, לא זוכרים אותם. ולא שלא זוכרים אותם כי אז לא היו, עדיין עוד לא היו תמונות, לא היה צילום ולא היו, הכל היה. תמונות צבעוניות יש של סבא רבא, ישנם. וסרטי וידאו ביתי, הכל קיים, הכל נמצא. ולא שאתם לא זוכרים מה המקצוע שלהם היה, או כמה אחים היו להם, או כמה ילדים היו להם, איפה הם נולדו, איפה גרו, לא רק דברים הללו לא זוכרים. השם שלהם, רק שם. דבר האחרון שנשאר, רק את השם שלו. אפילו לא זוכרים, נינים ישירים, לא זוכרים את השם. 15 שנה אחרי שאדם נפטר. ולמה אתם לא מסתכלים בתמונות שלהם? כי זה פשוט לא אכפת. זה לא מעניין את סבתא שלי. עכשיו אני עושה עוד צעד אחד קדימה במהלך הזה. ומה נפקא מינה? מה המסקנה מכל מה שאני דיברתי? המסקנה היא ש-15 שנה אחרי שאנחנו נמות, אף אחד לא ידע איך קראו לנו. זה לא סתם דיליט, אלא זה, יש כזה דיליט במחשב, ארייז, שהוא מוחק מדיסק קשיח, כאילו שזה כלום. לא יישאר כלום. אז נכון, יש כאלה שכן זוכרים, אני יודע, שם יש כאלה שהוא נכד של ז'בוטינסקי, או שהוא שם נין של זה, אז שם משה שרת. אז הוא זוכר, הוא מתגאה, מספר לכולם, סבא רבא שלי היה שם, אוקיי, בסדר. אבל אין הרבה ז'בוטינסקי. יש רחוב ז'בוטינסקי, אבל... אתם מבינים, זאת אומרת, רוב האנשים, 15 שנה אחרי שתמותו, לאף אחד בכלל לא יהיה אכפת, לא ידע, לא יזכור, לא יראה את הוידאים שלכם. זאת אומרת, כמו שגוף מתרכב, גם האישיות היא גם נעלמת. היא גם מתרכבת. כי אדם הוא לא אישיות. זאת התפיסה המטריאליסטית שחושבת שאדם הוא האישיות. ולמה זה כך? בגלל שקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו במין מצב אבסורדי לגמרי. הוא אומר לנו שיש פה אחת משתיים. או שאתה נשמה, ומה זה אומר שאתה נשמה? זה אומר שאתה אין סוף. מה פירוש? מה חז"ל אומרים? מה זה נשמה? זה חלק אלוקה ממעל. חלק מ... גוון, גילוי, הופעה אלוקית, חלק אלוקה ממעל. זאת פירוש שאנחנו נשמה. אנחנו בחינה של הקדוש ברוך הוא. אז או שאתה מבין את הדבר הזה, שאתה בעצם אין סוף, וכיוון שאתה אין סוף, אז גם אין לך מוות, גם אין הגבלה, גם אין שום דבר שהוא קוטע אותך, אלא אתה אין סוף. או שאתה אין סוף,
או שאתה כלום. אתה פשוט מחוק. אתה במקסימום, מה שאתה משאיר פה בעולם הזה, זה שיש שם דורות הבאים שיש להם גנים שלי. אתה הופך, או הם גרים באותם, על כסף שאני הרווחתי, אז הם עכשיו, בסדר, כאילו, הם לא יודעים את זה. הם לא מרגישים שיש להם גנים, והם מודים לך וזוכרים לך את הטובה הזאת שמתת גנים, במיוחד שחלק מהגנים שלך, אתה עוד מקלל אותך על הגנים הללו. זה בגלל הסבא שלי. לכן אני מתגרש היום, בגלל הסבא. אתם מבינים, זאת אומרת, או שאתה אין סוף, או שאתה תורם גנים. זהו. זה המצב האבסורדי. אנחנו לא אישיות. אנחנו נשמה. תראו, אומר על זה הרב במקור שלוש, אצלכם במקור א', מספר שלוש. השיקוע באפר החומריות והתלהבות הנפשית בכל ערכיה הוא רק מגדיל את המוות. וממילא הוא מוסיף עירה על עירתו. וכל מה שיתאמץ זה אדם שלא להתיירה מפניו, לא יועילו לו כלום. למה? למה לא יעזור לו להימלט ממוות? מספר שש, מאחר שהוא משקיע את כל הווייתו בתוכנים כאלה שמוות שולט בהם. וזאת הסתכלות החילונית, המטריאליסטית. והוא מארסם, המוות, מארס אותם ומחלה את האישיות לגמרי. כשאתה מסתכל על אם אתה מזהה את האדם עם הגוף שלו, איך אתה לא יזדעזע, איך אתה לא תזדעזע מזה, איך אתה לא תיבהל מזה. אומר הרב במספר 8, איך לא יתפלץ הלב על היופי, על האמא שלי, הנהפך לכיור. אדם יודע מה קורה לגוף הזה יומיים אחרי שהוא מת. אי אפשר לעמוד כבר על ידי גופה. הוא יודע שאותו דבר גם האישיות. היופי הנהפך לכיור, ועל החמדה שמתהפכת לבחילה, היא הייתה כזאת, כזאת, כזאת. ועכשיו היא מעוררת בחילה. ולמה זה כך? אנחנו בתשע. באין לחיים מטרה הנצחית, האלוקית, האינסופית, שהרב דיבר עליה קודם, המוות מוכרח להיות מאוים, דיינו מאיים פה כוונה. מוות מוכרח לאיים עלינו. המלחמה נגדו לשווא היא. זה לא יעזור שאתה הרבה הרבה תצלם את עצמך ותקליט את עצמך או תעשה רחובות על שמך או תוציא ספרים. זה עוד 100 שנה, עוד 1,000 שנה, כלום. גם הרחובות הם ישנו את השמם. העזות מאומה לא תועיל. מה זה עזות? אתה אומר, לא אכפת לי, אני לא מפחד, אני אישית לא מפחד, מה אכפת לי מהמוות, אני אמות. זה לא יעזור. העזות מאומה לא תועיל. כי בפנים בפנים אדם מתפלץ מהיופי שנהפך לכיור. לא על עצמו, אבל על אשתו האהובה, על הילדים שלו, ועוד דרך התפלץ. והחמדה שהוא כל כך אהב אותה, כל כך חמד אותה, שהיא פתאום מול עיניו הופכת לכיור. ולכן אנחנו לומדים להתייחס לעצמנו ולאנשים אחרים על פי אינסופיותם. לומדים לחשוב ולזכור שהאימא שלי זה לא
אימא לי, או ממוש. אימא שלי זאת שכינה שהתגלתה לפניי באופן אימאי. אם אני זוכר את זה, וכך אני מתייחס אליה, אז המובנים, כל החוקים וכל הכללים, כל ההלכות של כבוד אב ואם, ואהבת האבא ואימא וכל זה. אם אני זוכר עם מי יש לי עסק, זאת אימא אילה, מה שחזל קראו לה. אימא אילאה, האם, האימא הגדולה, העליונה, האלוקית, האינסופית, כמו שאומר על זה נביא ישעיהו. כאיש אשר אמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם. זאת אומרת, אני, הקדוש ברוך הוא מופיע לפנינו לא כאבא, אלא כאל אימא. זאת מהות של אימא, לא כמו שהרופא הזה אמר, היא כבר לא אימא. אימא זה אישיות, והאישיות שלה נהרסה על ידי התרופות שעשיתי לה. לא זאת אימא. ואז, אם כך אנחנו יודעים להתייחס, אז אין מוות כלל. אז אין פחד מהמוות. כמו שאומר הרב אצלכם במקור ג', תסתכלו. אורות הקודש אומר, הולכת היא צורת המוות, המטלת האימה ומתבטלת. ותחתיה באה צורה של חיזיון ההוויה הראוי לערוך בערכו אמיתי, אז איננו עוד משבש את הדעות, והבינה חוזרת להתגלות איך שלא יש כאן מוות כלל, על פי אותו הציור המדכא וההורס, שהוא שוכן בלב החיים לדקעם. ומסתכלים ביום המיטה ואומרים שירה. זאת היא אמא שלי. והיא גם בגוף, והיא גם באישיות, אבל זאת אמא. זאת אשת חיל, שעליה אנחנו אומרים, ותשחק ליום אחרון. נעצור כאן.